נמצאים פה אנשים שלפי הפנים שלהם רחוקים מפוליטיקה. אין פה שום פוליטיקה. האנשים שאני רואה אותם פה בני 60, 70, 75, אז זה אנשים שלא אכפת להם מי יהיה ראש העיר ולא אכפת להם מהמועצה. אכפת להם מהבית שלהם. אנשים פה ברעידת אדמה הכי קלה, אנשים פה הבתים התרסקו כמו בגדי כלבים. מוריי ורבותיי, וכל הבניינים וכל השכונות עומדים לפעול. נמצאים אנשים ותיקים, אנשים...